עמוד. עכשיו בוא נראה. אורילה, בוא נעשה פרסומת ללבן ולעניין של טרה. כן, כן. מי רוצה לאכול? שלא תחשבו, אורי עושה את הקולות האלה בסוג, כל סוג של אוכל, אבל צורך העניין זה פרסומת לאשל. וזה רק אשל, קוקו. סייל את זה. כן, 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 הנה. רואים את השיניים שלו? המתוקות? פעם באה שהוא פותח כזה קלוז-אפ על השיניים. איזה ילד מורעב יש כאן, ממש קמבודיה. טוב, נראה לי שהביאו את הרעיון. עכשיו אני אצלם אותו כל סוג אוכל, נשבע לך, אני שולחת לו את זה לגר. כן, זהו? נמאס?